טוב, בוקר טוב. המשך לוידאו הקודם שלי, שכחתי לציין דבר מעניין וחשוב. במשך חודשי הקיץ, כמו שאתם רואים פה את הלוח שנה, ונוס יעשה 90 מעלות לאורנוס, שזה קורה לעתים רחוקות מאוד, כי אורנוס לא היה בשור 84 שנה, אז אין לנו למה להשוות את זה, למה זה יביא. אבל אם אני מסתכלת פה במפה את הטרנזיט לכרגע, אנחנו רואים מתי זה קורה. ופה אני משתמשת בטווחים יותר ארוכים, לא במעלה אחת, אלא במעלה 5 מעלות, כדי לראות כמה זמן האפקט הזה יקרה או יתארך. והנה התאריכים שזה קורה. מעכשיו אתם רואים ונוס באריה עד 9 לאוקטובר, והוא יעשה 1, 2, 3 פעמים 90 לאורנוס בתאריכים האלה. זאת אומרת מ-29 ליולי עד 17 לאוגוסט, ועוד פעם מ-29 לספטמבר עד 6 לאוקטובר, ורק אחר כך ונוס עובר לבתולה, ויעשה 120 לאורנוס, שזה זווית טובה. עכשיו בואו נראה חזרה מה זה אומר לגבי מדינת ישראל. פה זה מפה של ישראל, ופה זה אותו תאריך, והטרנזיט להיום. אז ונוס הוא שליט בית 7 ו-12, זאת אומרת קשור לאויבים ידועים ולא ידועים. ואורנוס שליט בית 4, זה הבסיס שלנו, המולדת. אפילו אם אני מזיזה את המפה, לא לאופק מעלה אחת בעקרב, אלא בסוף מאזניים, אנחנו נקבל את אותם משמעויות לגבי שליטי הבתים. עכשיו, ונוס מסמל בנקים ומטבע חוץ, פורקס ואת השקל ובנקים ויופי וכל מה שקשור לטיפוח קוסמטי ולבגדים ולדברים כאלה. אורנוס מצד שני מסמל את ההייטק, ואנחנו רואים שאורנוס בבית 8 וההייטק מביא את הכסף לישראל. אז שוונוס יהיה בכל חודשי הקיץ ב-90 מעלות לאורנוס, יהיה לנו כאן טריגר, אירועים מאוד מאוד משמעותיים, כל מה שקשור לבנקים, לכסף שלנו ולטיפולים קוסמטיים. אז אם אתם רוצים עכשיו לעשות איזשהו ניתוח פלסטיק, כדאי לדחות את זה שהוא לא יהיה בזווית הזאת. מה שהעליתי כאן, מקודם ראיתם שמשהו קפץ, זה חישוב לחודש. טוב, יש פה מלא. חישוב לחודש למפה של קידומים, מעלה ליום. אז יש לנו כאן על המפה של ישראל מרקורי מול, השמש מול מרקורי, צמוד למרקורי, אני לא רואה. כן, מרקורי, השמש צמוד למרקורי, ומה שיותר חשוב, אני מחפשת את הדברים הקשים יותר שצריך להיזהר מהם. אז יש לנו כאן בכל חודש יולי, השחור הזה, ונוס מקביל למרס. מקביל זה כמו צמידות. אז עוד פעם, בנק ומלחמה. יש כאן אירועים שקשורים לכספים ולמלחמות ולאירועים טרוריסטיים. מרס מקביל ליופיטר, פה ב5 ביולי, ומרס מול פלוטו, שזה ממש זווית מאוד מאוד מסוכנת.
לא פלוטו, סליחה, מרס שבתאי. מרס מול שבתאי זה התלקחות, איזשהו אירוע בין 14 ל-28 ביולי. סליחה על כל הקפיצות האלה, פשוט אני מעלה כאן כמה דברים בבת אחד. מה עוד יש לנו כאן? מפת הקידומים למדינת ישראל. מפה פנימית זה מדינת ישראל, 14 למאי. והקידומים זה יום לשנה, כמו שכתוב בתנ"ך, תיקחו יום, תחשבו אותו כשנה. אז אם לוקחים 14 למאי 48 ומוסיפים 75 שנה, כמו שהגיל של המדינה כרגע, אנחנו מגיעים למפה הזאת. סליחה. מגיעים למפה הזאת ואנחנו יכולים לראות שנקודת הגיל 75 שנה נמצא בדיוק על הזנב דרקון. זאת אומרת, יש לנו עכשיו שנה-שנתיים של אירועים מרחיקי לכת ומשבשים את כל מערכת החיים שלנו. במפת הקידומים יש לנו מרס צמידות אורנוס בבית 8. אז שוב, זה מראה לנו כספים והייטק וכאלה דברים. עכשיו, במפת הקידומים, הכוכבים החיצוניים, זאת אומרת מסאטורן החוצה, סאטורן, אורנוס, נפטון, פלוטו, הם לא כל כך זזים. הם משמעותיים רק אם הם משנים כיוון. אז בינתיים אנחנו רואים שפלוטו זז רק 2 מעלות, נפטון צמוד למקום שהוא היה בו, זה כאילו פחות משמעותיים, כי נפטון היה ברטרו, אז הוא השתנה קדימה, אז בגלל זה הוא נשאר באותו מעלה. אבל מה שחשוב זה הכוכבים הפנימיים, זה השמש שנמצא על הירח, הממשלה, הראש ממשלה, מדכא את העם, כן, צמידות. הירח ב-29 תלה עוד חצי שנה עובר לשור, זה יגביר את ההתנגדויות, כי שור הוא עקשן וקשור לאדמה, והוא יהיה שם במשך 30 שנה. ככה שמה שאנחנו רואים כאן זה בדיוק מה שקורה בפועל. זה פשוט מראה לנו מה שקורה בפועל. עכשיו, אם אני מסתכלת על המפה של הקידומים, שזה מעלה לשנה, מה שהראיתי לכם מקודם, אז שוב פעם, השמש על הירח, וירח בבתולה בבית 8, לא בבתולה, במאזניים בבית 8, ב-19 מעלות. 19 מעלות זה מעלה ממש ממש קריטית. 19 מעלות. גם ונוס ב-19 מעלות. ויש פה עוד כל מיני נקודות שאני לא אתייחס עליהן כרגע. אז יש לנו כאן את ונוס. זה בבית של הכנסת, בית 11. והוא עשה לפני 4 שנים, זווית לשבתאי, שזה 30 מעלות. היה לנו כאן כל הבלגן של 3 שנים האחרונות. אורנוס בקידומים נמצא ב9 בתולה, והוא מקרין על צרס. לא. עכשיו אני מריצה פה ברקע. על זה אני אדבר יותר מאוחר, כי זה לוקח המון זמן. הנה, מרס על הזנב דרקון. אתם רואים? כבר מלפני שנה וחצי. שזה מה שרציתי להראות. זה מאוד מאוד משמעותי. זה מרס בעקרב, נמצא זנב דרקון. משנה את כל מה שאנחנו ידענו לגבי ישראל. מרס צבא ומשטרה עוד פעם. זה משנה כל מה שידענו לגבי ישראל וכל הסדר, מה שהיה לנו. גם שבתאי על האופק. שבתאי על האופק, אתם רואים? שבתאי ממשלה.
שולח זוויות לירח 90 מעלות ולוונוס 150 מעלות. זאת אומרת, הממשלה פועל נגד העם, וזה ייקח עוד 3.5 שנים, 3 שנים, כי זה כאילו מעלה לשנה. זאת אומרת ששבתאי יהיה במדויק 90 מעלות לירח, יהיה שיא באירועים, ורק אחרי ששבתאי יעבור, הדברים יירגעו. אז אם מישהו שאל כמה זמן זה ייקח, מתי זה יסתיים, זה ייקח הרבה זמן. עכשיו, מה עוד אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים כאן את יופיטר, כוכב הצדק, בקידומים בדגים, בבית 5. אז בית 5 מסמל את הבורסה, דגים ממסמס את הכל וגם את הצדק. עכשיו, יופיטר במעלה 12, הוא עשה זווית למרקורי לפני שנתיים, ויעשה זווית בעוד שנתיים לדרקונים. אז רק אז אנחנו, שוב, גם פה אנחנו מקבלים אישור שזה ייקח הרבה זמן. אתם רואים? בדרך כלל הזוויות הגדולות האלה משפיעות רק אחרי שהכוכב עובר את המעלה מדויקת. לכן, ישר כוח.